פסחים דף קה, מתחילים בעזרת השם, שלוש שורות מלמעלה, במילים רב חנניה בר שלמיה. ספר את הגמרא, רב חנניה בר שלמיה, ישב פעם סעודה בערב שבת, ביחד ותלמיד אידי רב, יחד עם שאר התלמידים של רב, ישבו בסעודה יום שישי אחרי צהריים, ייתכן שזה היה פורים, שחל ביום שישי ועשו משתה, משתה היין, עד... עד שכבר כמעט נכנסה השבת. יכול להיות שזה היה יום טוב אחר, שחל במוצאי יום טוב שבת, אז הם עשו סעודת יום טוב והסעודה נמשכה. ועד שכבר אמורה להיכנס שבת בכל רגע, עוד רגע זה כבר דלקת נרות, שקיעת החמה. קאי עליו רבם נונא סבא, היה איתם רב אמנונה סבא. אמרו לי, אז התלמידים ביקשו טובה ממנו, זיל חזי אימקדיש יומא. לך תראה אם כבר קדש היום, דהיינו אם כבר נהיה שקיעת החמה, והשבת נכנסה כבר. ואם כן, נפסיק את הסעודה, ולא רק זה, אלא נסלק את השולחן, נפנה את כל האוכל מהשולחן, או שנפנה את השולחן עצמו, כדי שנביא את השולחן שוב לכבוד שבת. איזושהי מעלה מיוחדת להראות שאנחנו מביאים את הסעודה בשביל שבת. לא ממשיכים את הסעודה בתור המשך אחד ארוך מהסעודה של יום שישי, אלא עושים סעודה מיוחדת לכבוד שבת. כאילו מביאים את האוכל במיוחד לכבוד שבת. ונקבה לשבת, ואז נעשה סעודה חדשה, לכבוד שבת נעשה... נפרוס מפה, נקדש, כמו שמיד נרחיב בדיוק איך עושים את זה. אמר לו, ענה להם רב אמנון הסבא, אמנם השבת אמורה להיכנס בכל רגע, אבל כששבת תיכנס, לא צריכיתו, אתם לא צריכים להוציא את השולחן או לפנות את כל האוכל מהשולחן בשביל להביא שולחן חדש במיוחד לכבוד שבת, להביא את כל האוכל במיוחד לכבוד שבת. אפשר פשוט להמשיך את הסעודה. תשאלו רגע, במה זה בא לידי ביטוי שמתחיל פה סעודה חדשה לכבוד שבת קודש? אז הוא ענה להם, זה אתם לא צריכים להיות מודאגים, כי שבתה קבעה נפשה. השבת, עצם הכניסה שלה, קובעת את הסעודה שאנחנו נמשיך מכאן ולהבא, שזה יהפוך להיות סעודה לכבוד שבת. למה? כי ברגע שנכנסת שבת, אסור לנו יותר לאכול. אסור הרי לאכול בכניסת שבת, לפני שעושים קידוש. עצם זה שנאסר עלינו לאכול, ולשתות, זה כבר מראה שמה שהיה עד עכשיו זה סעודה בפני עצמה, ומה שאנחנו נעשה מכאן ולהבא, סעודת שבת, זה סעודה אחרת, זה סעודה לכבוד שבת. לא צריך לפנות את השולחן ולהחזיר את השולחן כדי להראות שזה לכבוד שבת. עצם זה שכששבת נכנסה נאסר עלינו לאכול ולשתות עד שנעשה קידוש, זה לבד מראה שהסעודה שאנחנו נאכל מכאן ולהבא היא לכבוד שבת. לכן אנחנו יכולים להמשיך את הסעודה, רק מה נעשה? נפרוס מפה ונקדש. איך עושים את הדבר הזה? פשוט מביאים שתי חלות, מכסים אותן, מביאים יין, ואז באים ועושים קידוש. זאת ככה, אכלו סעודה ביום שישי, שקיעה תחמה, מפסיקים את הסעודה, ואז, כמו שאמרנו, מביאים שתי חלות, מביאים יין, ואז עושים קידוש. אם שתו יין בסעודה ביום שישי, בסעודה לפני שבת, לא מברכים בורא פרי הגפן, אלא עושים קידוש בלי בורא פרי הגפן. אחר כך כשמגיעים לבצוע את החלה, מחלקים לכולם חלות, מכיוון שאנחנו כבר באמצע סעודה, לא צריך לעשות עוד פעם מוציא לחם מן הארץ, אלא מחלקים לכולם חלות, וזה כבר מעכשיו והלאה נחשב סעודת שבת. זה הרעיון, מה שנחשב פורס מפה ומקדש, וזה מה שהוא הציע להם לעשות. מה ההוכחה שעצם כניסת שבת כבר קובעת שכל מה שנאכל מכאן ולהבא זה לכבוד שבת, וזה לא המשך של הסעודה שאכלנו ביום שישי? דאמר רב, הרי אתם כולכם תלמידים של רב. אני אגיד לכם אמרה שאמר רב. לפני קידוש, אסור לאכול בשבת לפני קידוש. גם אם בן אדם, אדם אכל סעודה ביום שישי, והתחיל את הסעודה מבעוד יום, הוא לא יכול להמשיך לאכול כשנכנסה השבת, אלא צריך קודם לעשות קידוש. כשם שהשבת קובעת למעשר, כך שבת קובעת לקידוש. נאמר קודם את ההלכה השנייה. שבת קובעת לקידוש. עצם זה ששבת נכנסה, השבת קבעה שמעכשיו אסור לאכול יותר. אסור לשתות יותר. צריך לעשות לפני כן קידוש. כשם שהשבת קובעת למעשר, מה הכוונה? הכוונה היא כזאת, כשבאים וקוטפים פירות, תבואה בשדה, את צריך הרי לתת תרומות ומעשרות, אבל הפירות והתבואה לא מתחייבים תרומות ומעשרות עד שיש גמר המלאכה שלהם. עד שמסיימים לאסוף את הכל בגורן מה שנקרא, רק בזמן גמר המלאכה, לא ניכנס כרגע בדיוק לשלב מתי זה גמר המלאכה, אבל בכל אופן מתי שנגמרה המלאכה, בגדול, זה כשכבר, נאמר זה תבואה, גרגירים של תבואה, שגמרו להפריד את הגרגירים מכל השיבולת, מכל המוץ, ויש עכשיו רק גרגירים, ועשו מהם ערימה, והחליקו את הערימה, זה גמר המלאכה, אז התבואה מתחייבת במעשרות. אבל לפני כן, התבואה לא חייבת עדיין מתרומות ומעשרות. ולכן, אם האדם יבוא ויאכל מהתבואה הזאת בלי, בלי הפרשת תרומות ומעשרות, מהתורה זה מותר. אבל מה? חכמים קבעו שיהיה אסור לאכול אכילת קבע. אכילה קבועה אסור לאכול אפילו מתבואה כזאת שעדיין לא מחויבת בתרומות ומעשרות. אכילת ארעי, אכל... אכילת ארעי מותר כן, אם זה משהו לא קבוע. ככה אוכלים על הדרך משהו לא קבוע. אבל סעודת שבת או אכילה בשבת, אין דבר כזה אכילת ארעי. שבת קובעת למעשר, זאת אומרת, הדין הזה שחכמים קבעו שאכילת ארעי מותר לאכול מדבר שעוד לא התחייב במעשרות ואכילת קבע אסור, שבת אין דבר כזה אכילת ארעי. בשבת כל דבר חייב במעשרות, למה? אתה הרי מקיים בזה שאתה אוכל מצוות עונג שבת, זה כבר נקרא אכילת קבע. אין דבר כזה בשבת אכילת ארעי. כל דבר שאתה אוכל בשבת זה מענג את השבת, זה נקרא אכילת קבע. אז אם כן, יכול להיות אותו סוג מאכל, שאם היית אוכל אותו בימות החול, זה היה פטור ממעשרות, כי זה אכילת ארעי, ועדיין זה לא התחייב במעשר. אבל אם אתה תאכל את זה בשבת, זה חייב במעשר. אסור לאכול מזה בשבת לפני שמפשרים את זה במעשרות, כי השבת קובעת למעשר. כמו שהיא קובעת למעשר, ככה היא קובעת לקידוש. סבור מינה, התלמידים היו סבורים לומר מההלכה הזאת, כי ה' השבת קבעה לקידוש, שברגע ששבת נכנסת, גם אם התחילו את הסעודה ביום שישי, צריך להפסיק את הסעודה ולעשות קידוש. ככה סבור לומר, כך קבעה להבדלה. שגם אם התחילו סעודה שלישית והסעודה נמשכה ועכשיו אמורה, אמור להיות צאת השבת, יהיה אסור להמשיך לאכול עד שעושים הבדלה. ככה הם היו סבורים לומר. אמר לו רב העמרם, לא. אחי אמר רב. רב אמר גם התייחסות לנקודה של מוצאי שבת. לקידוש, שבת קובעת. שברגע שנכנסה שבת חייבים לעשות קידוש ואסור לאכול ולשתות גם אם התחילו לפני שבת. אבל ולא להבדלה קובעת. זאת אומרת, אם התחילו לאכול סעודה שלישית בעוד יום של שבת, והסעודה נמשכה, וכבר הזמן של מוצאי שבת אפשר להמשיך את הסעודה כמה שממשיכים. ועד שלא מברכים ברכת המזון זה עדיין עכשיו חלק מהסעודה של שבת. לא צריך להפסיק כדי לעשות הבדלה. ואנא מילי, מה שמותר להמשיך לאכול במוצאי שבת זה אם התחילו לאכול בשבת עצמה. לעניין מפסק זה לא מפסיק אינן שאם התחילו בהיתר בשבת עצמה, לא צריך להפסיק בזמן של יציאת השבת. אפשר להמשיך לאכול, אבל התכולי, להתחיל סעודה חדשה בזמן של יציאת השבת לפני הבדלה, כשבן אדם לא אכל סעודה שלישית, והוא בא לאכול סעודה שלישית אחרי שכבר יציאת השבת, אחרי יציאת השבת לא מתחיל, הנה נסו להתחיל לאכול אחרי שהגיע הזמן הבדלה, מה פתאום? עכשיו, זה שמות... שהתחיל לפני כן והוא רוצה להמשיך, ואמרנו שלא צריך להפסיק, מפסק נמי לא המרן, אלא אם הוא התחיל באכילה של סעודה, אז באמת, אם הוא בתוך סעודה, הוא לא צריך להפסיק, אפילו שכבר מוצאי שבת, אלא הוא יכול להמשיך את הסעודה, עד שהוא מסיים את הסעודה ומברך ברכת המזון. אבל בשתייה, אם הוא התחיל לשתות בשבת, והנה הזמן של מוצאי שבת, אסור לו לא להמשיך לשתות. הוא לא יכול, צריך להפסיק. בשתייה נמי לא המרן, שסוי לשתות לפני ההבדלה, לפי הדעה של החכמים פה, אלא בחמרה ושיחרא. אדם בא לשתות יין או שיכר לפני הבדלה זה אסור, אבל מה מאיה לנבא? לפי הדעה הזאת מותר לשתות מים לפני הבדלה הוא דרב הונא, הרב הונא היה מאוד מאוד מחמיר שלא ישתו אפילו מים לפני הבדלה. דרב הונא פעם אחת חזי אלא הוא גברא דשתה מיה קודם הבדלה, הוא ראה בן אדם שותה מים לפני שהוא עשה הבדלה במוצאי שבת. אמר לי, אז הוא שאל אותו, לא מיסטפי מר מאסקרת, ש... האם הוא לא מפחד שהוא חלילה וחס יחלה במחלה מאוד מאוד נוראית שנקראת אסקרה שהייתה גורמת לא עלינו בסופו של דבר לחנק על כל שונאיהם של ישראל. דתענא משמי דרבי עקיבא כל התואם כלום אפילו מים קודם שיבדיל אז חלילה מיתתו באסקרה בכל אופן רואים פה שהוא מחמיר לא לשתות אפילו מים לפני הבדלה. רבנן דבי רבשי לא קאבדי המייה לעומת זאת הרבנן מבית מדרשו של רבשי לא הקפידו אלא התירו לשתות מים לפני הבדלה, מיני רבינה מרב נחמה בר יצחק. יש לי שאלה, הוא אומר לו. מי שלא קידש בערב שבת, מקרה לא יכל לקדש, ליל שבת, כלומר היה איזשהו מקרה, אולי יום שישי היה פורים, והוא היה השתכר, ואומנם ו... אומרים לכתחילה שאדם ידאג לא להשתכר בצורה כזאת שבסוף הוא יפסיד כל מיני מצוות לקיים, אבל הוא לא, הוא לא התכוון להשתכר, הוא שתה קצת יותר מדי, ובסופו של דבר הוא נסחף, והגיע... עבר ליל שבת והוא חליל, לא עלינו, לא עשה קידוש. השאלה היא, מה עושים מחר? האם מחר ישלים את הקידוש או לא? הרי יש קידוש שעושים בליל שבת ויש קידוש שעושים בשבת בבוקר, זה הבדל גדול. הקידוש שעושים בליל שבת, אומרים ברכה מיוחדת, מקדש השבת, ברכה שלמה, ברוך אתה ה' אלוקינו מרוח עולם שקידשנו מצוותיו ורצה בנו, שבת קודשו, באהבה וברצון, ברכה שלמה של קידוש. לפני כן ברורי פרי הגפן. עכשיו, אם הוא, אם הוא לא אמר קידוש ביום שישי בלילה, עדיין הוא בליל שבת, האם הוא יכול להשלים את הקידוש בשבת בבוקר? מה הוא שיקדש והולך כל היום כולו? אמר לי, בוודאי שאפשר. מה ההוכחה? מדעם, רי, בני רבי חייא, לגבי הבדלה. מי שלא הבדיל במוצאי שבת, לא עשה הבדלה במוצאי שבת. לא היה לו יין, לא היה לו דרך לעשות הבדלה. אז יכול להשלים את זה מחר, מחרתיים. מבדיל והולך כל השבת, הכוונה כל השבוע כולו, והגמרא מביאה בדף קו דבריו של רבי זעירה, שהוא אומר שזה לא ממש הכוונה כל השבוע, אלא הכוונה ראשון, שני ושלישי. שלושה ימים הסמוכים לשבת. אפשר עדיין לעשות הבדלה, יכול לעשות הבדלה אפילו ביום שלישי. האחד נעמי גם לעניין קידוש, מי שלא קידש בערב שבת, אז בסדר, עשה קידוש בשבת בבוקר. מקדש והולך. כל היום כולו. הייתי hey, ויעזרווינה שאל, הרי כתוב לילי שבת ולילי יום טוב, כשאתה אומר קידוש, זה לא רק בורא פרי הגפן ונגמר הסיפור, יש פה ברכה שלמה, יש בהם קדושה שלמה, אם זה לילי שבת, מקדש השבת, אם זה לילי יום טוב, מקדש ישראל והזמנים, יש בהם קדושה על הכוס, וגם כשמברכים ברכת המזון, יש בהם אזכרה בברכת המזון, אם זה שבת, רצה ויחליצנו, אם זה יום טוב, יעלה ויבוא. אבל שבת ויום טוב ביום, בבוקר, אין בהם קדושה על הכוס. כשאתה אומר קידוש, אתה רק אומר, אתה אומר, אתה אומר כמה פסוקים, שגם הם לא מעכבים. העיקר הקידוש זה לברך את הברכה, ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם, בורא פרי הגפן על הכוס, זהו, זה, זה כל הקידוש של שבת בבוקר או יום טוב בבוקר. אין בהם קדושה, אתה לא מברך את הברכה מקדש השבת או מקדש ישראל והזמנים. ויעלה ויבוא ורצה, יש כן, בברכת המזון. יש בהם אזכרה בברכת המזון, אבל, איסרק, דעתך, אם זה נכון מה שאתה אומר, שאם אדם לא קידש בליל שבת, או ליל יום טוב, הוא יכול לקדש בשבת, או ביום טוב ביום, אז אם כן, כי מי שלא קידש בערב שבת, מקדש והולך כל היום כולו, ש... אז אם כן, שבת ויום טוב נמי משכחת לו, הוא יכול להיות בשבת ביום, או ביום טוב ביום, ויש בהם קדושה על הכוס, ואדם יעשה קידוש. על הכוס, גם עם הברכה של מקדש השבת, הוא מקדש ישראל והזמנים. דהי לא קידש מיעוט, הוא מקדש למחר. אם הוא לא קידש בליל שבת, או בליל יום טוב, הוא יקדש בשבת ביום, או, ב... או ביום טוב ביום. אמר לי, אז רב נחמן בר יצחק אמר, באמת, אם אדם לא קידש בלילה, הוא ודאי יכול לקדש ביום, אבל אתה שואל למה לא ההלכה הזאת לא נאמרה? כי דהי לא קטני. אם קרה מקרה שאדם לא קידש בלילה, שהוא יקדש ביום, על המקרה הזה לא מדברים, מדברים על מקרה רגיל, שאדם כן קידש בלילה. מגיע היום, הוא עושה קידוש רק בורא פרי הגפן, בלי ברכה מיוחדת על השבת או על היום טוב. שואלת הגמרא אייטיבי, קושייה נוספת, כבוד יום וכבוד לילה. יש לאדם מאכלים מיוחדים, שיש לו מהם מספיק רק לסעודה אחת. איזה סעודה יעדיף? ליל שבת או שבת בבוקר? זה הכוונה, כבוד יום. מה יעדיף? כבוד יום קודם. עדיף שייעדר בסעודה של היום. כי החיוב לכבד את השבת ביום יותר חשוב מאשר לכבד את השבת בלילה. צריך לדעת את זה באמת, אדם שיש לו איזשהו דג מאוד מאוד משובח, שאין לו מספיק גם לליל שבת וגם לשבת בבוקר, ישמור את זה לשבת בבוקר. ואם אין לו אלא כוס אחד מצד אחד, לעניין קידוש, אם אדם יש לו רק כוס אחד של יין לקידוש, והוא יכול לעשות קידוש או ביום או בלילה, אומר עליו, קידוש היום. מה הכוונה היום? זה קידוש של הלילה, אבל כשמגיע ליל שבת, אתה מקדש את קידוש היום היממה, כאילו את כל הקידוש של כל ה-24 שעות. אתה מקדש את הברכה המיוחדת של מקדש השבת, או מקדש ישראל והזמנים. למה? כי כשאתה מדבר על כבוד יום או כבוד לילה, מה להרבות בסעודה ובמעדנים, ודאי כבוד יום בבוקר קודם ללילה, אבל קידוש... לילה קודם ליום, אם יש לך אפשרות לקדש רק אחד מהם, תקדש בלילה. מפני שקידוש היום קודם לכבוד היום. המצווה של קידוש בליל שבת קודמת לעונג שבת של היום, של הבוקר. ואם מיתה, שאם זה נכון שאדם שלא קידש בליל שבת יכול לקדש בשבת ביום, אז עדיף לאדם שיש לו רק עוסק אחד, לעשות כבר קידוש ביום, ואז הוא גם מכבד את היום וגם מקדש את היום בבוקר, מרוויח את שניהם. לישבקה עד למחר, ישמור את הכוס לבוקר, ולאבד ביתרתי, יעשה בזה שתי מצוות, גם קידוש וגם כבוד היום, שהוא יענג את היום ביין ולכבוד, לכבוד הסעודה. אמר לי, אז רב אנחנו ממריצק ענה, אתה צודק, הייתה אפשרות לעשות ככה. אמנם יש מעלה גדולה לכבד את הבוקר, את הסעודה של הבוקר יותר מאשר של הלילה, ואולי היית מעדיף לשמור את היין לבוקר, אבל יש לי פה שיקול יותר חשוב שחביבה מצווה בשעתה. עדיף לקיים מצווה בזמנה, בזמנה מתי הזמן הטוב יותר. לא לחכות לזמן של הדיעבד, אלא לזמן של הלכתחילה. ליל שבת זה הזמן לעשות קידוש. אז תעשה את הקידוש על היין בליל שבת. אז שאל אותו, ומי אמרינן, חביבה מצווה בשעתה? וכן אנחנו אומרים שעדיף לי לברך בזמן, למרות שאני יכול לחכות קצת, ואז אני ארוויח עם הברכה הזאת דבר נוסף, ועתה אני אברייתא. אני נכנס לביתו מוצאי שבת, ויש לו כוס יין אחת. אז ככה, אם יש לו שתי כוסות יין, מברך על היין בורא פרי הגפן ועל המאור. בורא מאורי האש ועל הבשמים, בורא מני בשמים. ואחר כך אומר הבדלה, מבדיל בין קודש לחול, על הכוס הראשונה. ואחרי זה, עושה מלווה מלכה, וגם כן, ברכת המזון, לוקח כוס שני. אבל אם אין לו אלא כוס אחד, והוא רוצה לאכול, אחרי הבדלה, סעודת מלווה מלכה, קיים את המצווה החשובה של סעודה הרביעית, אז... תכף אנחנו רואים גם שהדעה של הבריית הזאת היא שחייבים לברר בריקת המזון עם כוס יין לפי הדעה הזאת. אז מה עושים? יש לו רק כוס יין אחת. אז מניחו את הכוס עד לאחר המזון. קודם יעשה סעודה רביעית, מלווה מלכה, יברך בריקת המזון, ומשלשלן כולן לאחריו. דהיינו, קודם בריקת המזון, אחרי זה כמו שלשלת הוא יברך את שאר הברכות שאמרנו. בורא פרי הגפן, בורא מאורי האש, בורא מנה בסמים והמבדיל בין קודש לחול. אז מה, למה אתה לא אומר חביבה מצווה בשעתה? שקודם יעשה הבדלה וסעודה, נראה אחרי זה מה יעשה. לא אמור לענן חביבה מצווה בשעתה ולבטל את המצווה לברך על הכוס. אמר לי, אז רב, מבריצה כאן אני אסביר לך. ענה לא חכימה ענה. אני לא חכם שאמרתי מדעתי חביבה מצווה בשעתה. ולא חוזאנה, אני גם לא מגיד שמקבל דברים שמימיים. לא יחידאנה, אני גם לא דעת יחיד שאמרתי את הדברים האלה מדעתי שחביבה מצווה בשעתה, אלא גמר נא וסדר נא נא. אני לומד ומסדר את הדברים לפני החכמים. אני שמעתי, למדתי את ההלכה הזאת מהחכמים, וכן מורים במדרש הקוותי. ככה גם אומרים בבית המדרש כמוני, כמו שאני אמרתי, שחביבה מצווה בשעתה. דהיינו, נכון שכבוד יום, סעודת הבוקר, חשובה יותר מאשר לסעודת הלילה. בכל זאת, אם אדם יש לו רק כוס אחד של יין, עדיף שיעשה קידוש בלילה, כי חביבה מצווה בשעתה. אז אתה שואל אותי, למה אדם שצריך כבר לעשות הבדלה ויש לו כוס אחד, אתה אומר שישמור את הכוס לאחרי סעודת מלווה מלכה? זה שונה. שני לאן בין היו ליומא לאפו כיומא. יש הבדל גדול בין להכניס את היום על ידי קידוש לבין להוציא את היום על ידי הבדלה. היו ליומה לי לקבל את השבת כל כמה דמקדימינא עלי עדיף ומחבבינא עלי. כמה שאנחנו מקדימים לקבל את השבת יותר מוקדם ולעשות קידוש, אנחנו מעדיפים לעשות את זה ולחבב את השבת בזה שאנחנו מקדשים את השבת כמה שיותר מוקדם. וזה באמת חביבה מצווה בשעתה. אבל הפוכי יומה, לעשות הבדלה, בדיוק הפוך, מאחרינא עלי. אנחנו מעדיפים לאחר כמה שיותר מאוחר. כי יחד אלולעי ואהלן כתונה, שזה לא כאילו אילו יש לנו מסע כבד השבת הזאת ואנחנו רוצים כבר לצאת מן החלילה. לא, אנחנו מאחרים כמה שיותר, רוצים כמה שיותר להישאר עם השבת קודש. לכן, זה שבן יש לו רק כוס אחד של יין, בסדר? ימתין, יעשה סעודה רביעית, ואחרי זה י, י, יברך על הכוס. אומרת הגמרא, הברייתא הזאת, לא בטוח שהיא להלכה, אבל אם אתה מתייחס אליה, לעצמה, כל העניין הזה שבן עושה הבדלה. ורוצה גם לאכול סעודה, אז הוא דוחה את ההבדלה לאחרי הסעודה. מהברית הזאת אנחנו לומדים שמונה הלכות. שם התמינה מאה מתניתה תמנה. איזה שמונה? דבר ראשון, שמה מינה, הרי בדרך כלל אדם שמתפלל בבית הכנסת, הוא מתפלל תפילת שמונה עשרה, הוא בטח אמר, בתכונן הדעת, אתה חוננתנו, שזה בעצמו הבדלה. אבל בכל זאת, המבדיל בתפילה, צריך שיבדיל על הכוס. כתוב כאן הנכנס לביתו, מוצאי שבת, הוא בטח מגיע מהבית כנסת, אז הוא התפלל תפילה תרבית, אז הוא הבדיל על... בתפילה. אמר אתה חוננתנו, בכל זאת אתה אומר לו לעשות הבדלה על הכוס, רואים מפה שזה לא מספיק ההבדלה בבית הכנסת בתפילה, אלא צריך גם להבדיל על הכוס. דבר שני לומדים לא מהבריית הזאת, שמע מינה ברכת המזון, הברכה הזאת טעונה כוס. ולכן אתה אומר, עדיף לי לדחות את ההבדלה עד לאחרי ברכת המזון. דבר שלישי, לומדים מהבריית הזאת שככה הבריית הזאת צוברת, נדגיש, אנחנו לא דווקא פוסקים להלכה ככה. ושמה מן ה... כן, זה שאמרנו ברכת המזון טעונה כוס. יש חלק מהדברים פה שאנחנו כן פוסקים להלכה בזמננו. שמע מן ה... כוס של ברכה צריך שיעור, צריך שיהיה בדיוק רביעית, הלוג. צריך שיהיה בתוך הכוס, כי אם, אם לא אין שיעור, אז מה הבעיה? תיקח את היין שיש לך. יש, לך, יש לך כוס אחד, תחלק את זה לשני חלקים. אחד להבדלה ואחד לברכת המזון. לא, אתה לא יכול לחלק. למה? כי צריך כוס של ברכה, צריך, צריך שיעור של רביעית. בשמה אמינה, המברך צריך שיטעום. זה שמברך ברכת המזון על הכוס, או זה שמבדיל על הכוס, צריך לטעום מהיין שבכוס, כי אם לא, הוא היה יכול לעשות הבדלה על, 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 על הכוס, לא לשתות ממנה, לשמור את היין לברכת המזון. אתה רואה מזה שהוא לא יכול לשמור. את היין, אלא הוא חייב לשתות מזה קצת, סימן שצריך לטעום מה, מהכוס כשמברכים. דבר נוסף הוא שמע אמינם, טעמו פגמו. כשבאדם שותה קצת מתוך כוס, אז מכיוון ששתו מהכוס הזאת, אז זה כבר לא, לא מכובד לעשות על זה ברכה נוספת. כי אם היה אפשר על אותו כוס לעשות שתי... אחרי שבאדם טעם מזה קצת, לעשות על זה ברכה ולשתות מזה אה, לבריקת המזון, היה יכול. להבדיל על הכוס, לשתות קצת, ואז לשמור את מה שנשאר לכוס של ברכת המזון. מזה שאתה רואה שהוא לא יכול להשאיר את זה לאחרי ברכת המזון, סימן שאחרי שכבר בן אדם טעם קצת מהכוס, הוא לא יכול עם אותו כוס לברך ברכה נוספת. ושמע מינה, טעם מבדיל. אדם שטעם לפני ההבדלה, כמו פה, בן אדם אין לו מספיק כוס גם להבדלה וגם לברכת המזון, אז הוא אוכל ושותה לפני ההבדלה, בכל זאת הוא יכול אחרי זה להבדיל. אפילו שהוא עבר על האיסור שאסור לאכול לפני הבדלה, הוא יכול, מותר לו עדיין לעשות הבדלה ולא אומרים שהוא חייב לחכות עד למחר בגלל שהוא אכל לפני הבדלה. הלכה השביעית שאנחנו לומדים מדברי הברייתא, ושמע מינה אומר שתי קדושות על כוס אחד, גם ברכת המזון, גם הבדלה, על אותו כוס יין. והדבר השמיני, ושמע מינה שהברייתא הזאת כמו שמי, היא כמו דעת בית שמאי היא ואליבא דרבי יהודה. הרי יש ויכוח בין רבי יהודה לבין רבי מאיר. בסדר של הברכות, כשיש גם ברכת המזון וגם הבדלה. ויש ויכוח בין רבי יהודה לבין רבי מאיר, במה נחלקו בית שמאי ובית הלל. זאת אומרת, לרבי יהודה יש מהלך אחד, ו... איך סוברים, מה המחלוקת בית שמאי ובית הלל, ולרבי מאיר יש מהלך אחר מה המחלוקת בית שמאי ובית הלל. כאן אנחנו רואים שהבריית הזאת נוקטת, כמו דעתו של רבי יהודה, בדעתו של בית שמאי. למה? כי יש הרי... שיש פה גם את ברכת המזון וגם כל הברכות של ההבדלה, אז לפי דעתו של רבי מאיר, אז אה, בית שמאי סוברים, קודם כל מברכים בורא מאורע האש, אחר כך ברכת המזון, אחר כך בורא מיני בשמים, אחר כך המבדיל בין קודש לחול. ובית הלל אומרים, בורא מאורע האש, בורא מיני בשמים, ברכת המזון, אחר כך המבדיל בין קודש לחול. אז אם כן, ודאי שהברייטה שלנו לא הולכת כמו דעתו של רבי מאיר, לא בדעת בית שמאי ולא בדעת בית הלל. אבל דעתו של רבי יהודה, שוודאי קודם כל מברכים ברכת המזון, מסיימים ברכת המזון, אז פה יש ויכוח בין רבי מאיר, בין בית שמאי לבין בית הלל. זה ברור שקודם ברכת המזון ובסוף הבדלה, כך סובר רבי יהודה. כל הוויכוח בין בורא מאורי האש ובורא מיני בשמים. זה הויכוח בין בית שמאי ובית הלל. לפי דעת בית שמאי, קודם בורא מאורי האש, אחר כך בורא מיני בשמים, וככה כתוב בבריתא שלנו. אבל לפי בית הלל, וככה אנחנו פוסקים להלכה למעשה, קודם בורא מיני בשמים, אחר כך בורא מאורי האש. טוב. אומרת הגמרא, בברייתא אמרנו שיש שמונה הלכות שלומדים מדברי הברייתא, זאת אומרת, דייקנו בדברי הברייתא, ש... שהברייתא הזאת אפשר לחדש ממנה שמונה הלכות. גם הלכה אחת, שכשתואמים מהכוס, פוגמים את הכוס, הכוס הזה כרגע הוא לא כשר לעשות איתו ברכה נוספת, וגם שכוס של ברכה צריך שיעור. בדיוק של רביעית. הרב אשי אמר, בעיקרון, זה שאתה אומר שכוס של ברכה צריך בדיוק רביעית, זה לבד. כבר אני, אני מבין שאם אתה טועם מהכוס, אתה פוגם אותו. טעמו פגמו וכוס של ברכה צריך שיעור חד המילתאי. זה בעצם חידוש אחד, זה הלכה אחת. למה? מסביר. ואחיקה אמר, מה היא טעמה טעמו פגמו? למה אם שתו קצת מהכוס, אם נאמר אחרי... הבדלה, ישתו קצת מהכוס, או אחרי ברכת המזון ישתו קצת מהכוס, לא יוכלו לעשות עם זה אחרי זה את הברכה האחרת. דכוס של ברכה צריך שיעור. מדובר פה שיש לו בדיוק רביעית, ואם הוא ישתה מזה קצת, לא יהיה לו רביעית לברכה הבאה. אבל אומרת הגמרא, יש דעות שסוברים שזה ש... שאדם טועם מהכוס, או פוגם אותו, זה גם אם יש פה כן שיעור של רביעית. אפילו אם היה פה יותר מרביעית, אם שתראו קצת מהכוס, אז עצם זה ששתו מהכוס, הכוס הזה פגום עכשיו, אתה לא יכול לברך איתו. כמו שאנחנו רואים שרב יעקב בר אידי, כפיד, הוא הקפיד אפילו החצבה פגימה. אפילו אם הכד היה שתום ממנו לפני כן, הוא כבר לא רצה להשתמש מהיין שבכד לכוס של ברכה. רב אידי בר שישה, כפיד הכסה פגימה. הוא הקפיד אם יש כוס ששתום ממנה, הוא הקפיד לא לשתות, אפילו אם היה פה יותר מרביעית, ושתו קצת, ועכשיו עדיין יש רביעית, הוא הקפיד לא לעשות על זה ברכה, לא לעשות מזה כוס של ברכה. מר ברבשי כל כך הקפיד, אפילו החבית הפגימתה. אפילו אם כל אם שתו קצת מהחבית, כבר הוא, הוא סבר שאי אפשר להשתמש מהיין שבחבית לכוס של ברכה, כי זה כבר פגום. אבל, כמובן מדובר פה על חבית קטנה. אומר הרשבם, אבל חבית גדולה, גם הוא מודה. גם, רביד, גם מר ברבא שמודה, שאם שתו מזה קצת, זה לא פוגם את כל החבית, אלא עדיין אפשר לעשות כוס אה, של ברכה על היין שבחבית הזאת, לא נחשב שכל החבית פגומה. ועד כאן דף ק"ה.